כמה התגעגענו כולם. אני מוכן. ארבע, תעלה, אני אצמצם אחר כך, אני צריך להתפנות פה רגע. אני מיד אצטרף אליכם. באוויר, כן. היה קרוב. מני עדיין לא המריא, הוא עדיין על הקרקע. הוא ממתין שנייה.
הרגליים אחוריך. הוא יבוא, הוא אמר שהוא הלך לכמה דקות. רגע, על 3-3, אז תשים לב שמולך מיושרים, שימשים מיושרים מולך, על אותו מצב. אוקיי, אתה רוצה להמריא או שאנחנו נמריא לפניך? צדיק 6 זה הסירות בכנרת. לאחד יש, למבנה הראשון יש זיהוי של הסירות, אנחנו נשלח את זה בהמשך כמו מוצא. מה לשלוח פה בוואטסאפ? כן, הם ככה יש כבר חבר'ה שם, לא? רגע, הם שלחו לפנינו. שתיים מהפנת. לא, תשיב לב, אתה משדר באדום.
להסתכל ממש למטה ובאמצע הכנרת. ארבע, מה המהירות שלך? 440. תעשה לנו צדק אחרון. מסייר רכב. ארבע. ארבע מסייר רכב אחד. טוב, פה חיזבאללה כבר מתחיל להיות עלינו.
לחפש את הרכב. אמיר, אתה יכול להמתין שנייה, אנחנו עושים יעב תקיפה. מבנה ניר נכנס על תקיפה ברייך ישראל יום. לא, זה לא אני. משימשי, משימשי, האם כולם עד עכשיו תקפו את כל הרכבים שלהם? שלילי, אנחנו ניר, אנחנו תקפנו רכבים וכנראה לא פגענו. קשה מאוד לראות אותם, יש ירידות מהם, אבל המשכנו הלאה כדי לא להפריע להם לישיבה אחרינו. אוקיי, ושאר המבנים? ניקו, אתה יכול להסתכל עם הברקת להגיד לי איזה רכבים חיים עדיין? רומית לרכבים שתסיימו, אנחנו נצא. שאני מת על השיח. לאדום, אתה מצליח לראות את ה... תקן את הרכבים? חושבים הוא כתבה. לא הבנתי, ניקוס. אוקיי, אנחנו 18 מייל דרומית, יוצאים כיוון. הרייק, המותקף הקד הצפוני שעוד
דרומי הותקף. כל אחד שיגיד הסקאדי, מי שמצליח, שיגיד איזה הוא תקף. אני חוזר, הצפוני. הצפוני הותקף, הצפוני. קיבלנו הצפוני. ואתה יודע להגיד את המרחק מהנוצדיק? אלי לג. כן, יש לי ריצודים. כן, כן, מאחוריך. שימו לב כולם, המבנה מעל נוסדיק 9, מתקן, מעל נוסדיק 10, יש לכם, נכנסים עליכם ממערב. תודה רבה. Mal, מעל ביירות, סיגולת סיסטוס.
זיהיתי מטרה גובה 5. מי שידר עכשיו, אתה משדר על המשותף. לפני שלושים שיר חזרו לתקוף מטרות בנ"צ 9. מבנה ניר התחז לנחיתה במהירות, נראה שנקי. מאחוריך. אני פונה, מוודא שאין שם יותר מטרות, מעט, אני נותן לך לעבור את ימי. אני טס כרגע דרומה, ומקיקה מערב. זה ברכה. מה הסטטוס של הסקאדים, מישהו יודע להגיד?
אני דומית לאדם. גובה 13. שימו לב כולם, מיגס 29, נגע מפניהם. אני חזרתי אם זה רלוונטי. מסלול פנוי. אוקיי, אני אמרתי. תומי, מה הגובה שלך? שימו לב, מיגי 29, מכיוון דרום, דרומית אמרו. הוא על השש שלך גובה 10, אני... אוקיי, אני קורא גובה 11, אני נעול עליו, מה קורה? זה, נכנס לי. ניקוס, אתה יודע להגיד מה הם הסקאדים? כמה מהם נתקפו? תאר, לא הבנתי שוב. שלושה נתקפו, הרביעי נתקף עכשיו. קיבלתי, אז אנחנו הולכים ישר לביירות לנחות. כל הסקאדים מושמדו. שלילי, כל המטרות בתשע ושמידים. ארבע מדורות שם. אני גם יודע שיש לנו הרבה משהו. נסכם לכולם, סך הכל סיימנו עד שלב הנחיתה בבהירות. כל רביעיות להתאסף ולנחות מסודר בבהירות. מבנה של שימשי שישה מייל ונכנס תכף לנחיתה ב-03 בבהירות. יש מבנה של הקרקע בבהירות כבר? יביא מבנה ניר בבהירות, מיד מכונית בבהירות. סיבה, 90 שנכנסים עכשיו מדרום לאם הרוח דרומית ימנית ל-03. אנחנו מוכנים לטרמינל. כן, הם באים מכיוון מערב זה נכנס. אני זורק דלק. אה, למה? כי אני ממש כבד.
שסייל את הליגות. זה כמו בוינג הדבר הזה. אני עוד שנייה סיימתי הכל. אם אני פותח את הזה החיצוני, אני יכול לקחת מהדלת? תן לי לשתות שנייה. אני מועד בטהוק, אתה יכול לחבר עליו כאילו איזה בום של מתדלק. דדי פינה בקצה 635. הרביעייה של שימשי נחתה כולה. נחתך קבר חוות חניה. רביעייה 18 נכנסת לנחיתה. אתה רוצה שנצטלם כולם או רק כל רביעייה? אוקיי. אני בערך 3 דקות לנוצדק 11. אתם תנחתו מצפון? אחד פונה. אוקיי. אני גובה 17.5. אתם המבנה הכי מערבי כרגע? בים, כן. אוקיי, אני אצטרף אחריכם. אני מצמצם אליכם. אני ממש מזרחית מעל בירות. מה, זה לא הגיוני, כמה דלק יש לך?
מי שהולך סביב. ניקוס פה פועלת כבר איזה חצי שעה. ניר, אם אתם מוכנים, לדעתי אתם יכולים להמריא לסבב הבא. אנשים שיהיה המבנה השני. אז בסבב הבא? קיבלת ניר. כן, צריך לתדלק ולהתחמש. כן, טעות שלי, אני לחצתי לכפתור הלא נכון. אוקיי, חברים, אז נחזור לסדר המקורי. שימשי, אנחנו מחומשים ומוכנים, אנחנו מיד נמריא על מסלול 2-1. כל השאר לפי הסדר. שהמטרה הראשונה, שהמטרה היא הסקאדים, ואנחנו נתקוף בסדר ממזרח למערב. הפנה שלי יתקוף את הסקאד המזרחי, לא את הסקאד, סליחה, את הנקודה בגשר המזרחית. כל מבנה תוקף נקודת מכוון אחת, שכל אחד ייקח 2.84. אם זה צפון דרום מתקן, אז אנחנו הצפונים.
האמת שזה קשה לי, אבל בוא נהיה מיוחד עכשיו. מבנה שם שמציע לתחילת מסלול 2-1 זה יום רגע. שלילי, אני נכנס שוב לפיינל. כן, או... קופי. מזכיר לכולם לסדר את ה-SMS ככה שבפיקל אחד יעופו כל הפצצות. כאילו לבחור ששניהם יפלו ביחד? לא יודע. אמיר, אנחנו עושים מצד... שימשי, אמריו על 2-1. מבנה ניר עושה לאמרי על 21. חיובי, אני אחריכם. אחד מוכן, מנגל... ניר, לאיזה מסלול הלכתם? ממרי לתקיפת המטרה צפונית. בניר בית שמסלחת שבע, צפה שתיים, אמרה אחת.
כן, אני צריך לחמש. תכלס, התחלתי לא לנחות, לסתובב מעל השדה עד שאתם מסיימים. אני פה בבינגו. F-18 תקפו אותנו ואת המלחמה. צדיק 9, למה? מבנה ניר, מוברים. אתה אומר שנשאר שם משהו? טוב, אני אלך לבדוק. אתם יכולים לעקוף אותנו להתיישר על 2-1 מהמאה. אתם ממריאים או שלעבור אתם? תעברו, F-18. כבר אמרתי את זה. מבנה ניר באוויר. לא, אל תדלקתי עד הסוף, תדלקתי קצת. סיימתי. מבנה 18, ממריאים ל-21. זה
זה להוריד OS. אני לא יודע את זה פה, חבר קטן. אמיר, תמיד תזרוק לי מה שאתה נופל. אני יכול לחזור לשם. מני, כן? מני, אתה חוזר? אני שומע אתכם, כן. נראה לנו שכל הברים שידעו... הוא רוצה לחזור לשם? דוג, שאלתי אם אתה זה שהולך לעשות את זה. כן, חיובי. רות? שחררתי לו, אחד מהם לא משפט. אני אלך עם מני, כי לא יודע כמה אפשר לעשות ב-12. אז הרבה, כולם יראו במה שהם אמורים לראות. 18. מני, אתה רואה אותי בקצה? למה זה נהיה כמו מסלול? לא, עדיין לא. תסתכל ישר. שוב שיפור.
אתה יורה עלינו? אני רואה אותך. אוקיי, עכשיו פה נאמינה. טוב, מתחילים להקרא להוריד כחול על כחול, אני רואה. לא, לא, אתה רואה, תתיישרו, אנחנו נהיה מאחוריכם. נראה שיש שם המטרה שבוערת, אבל לא הושמדה לגמרי. מבנה לא נכנס עליה. קופי. 18 RTP. אוקיי, לוקח כיוון. דדי, אני נכנס אחריכם ללחיתה. על איזה מסלול אתם נוחתים? אנחנו נחת על 2-4 או איך שקוראים לו. 2-7. שומע נקה. יכולים להיכנס ללחוץ על 0.9? קשה.
בבקשה, אני מטרה. כן, אתה... יש עוד שלוש נחיתות לפניך, כנס להקפות מעל רמת דוד. אם אתה רוצה אתה יכול לנחות על מסלול 1-1 בנוי. פיינל, אני אפנה את כל הטראפיק. מתקן, מתקן, אנחנו שישה מייל שלילי. אחד חמש, אתה פנוי. כן, תגיד לי שאתה מוכן לרשום. מני, תגיד כשאתה מוכן לרשום נון צדיק. מיד. פנוי. צפון 33-34.088. קיבלתי. מזרח 035-43-220. שנייה שוב. 0-3-5-4-3-2-2-0 מני, הסתדרת? שנייה, רגע. אוקיי, תגיד לי כשאתה מוכן שוב, בוא ננסה עוד פעם. טוב לכולם, נהלן טוב. תגיד לי כשאתה מוכן. מוכן. צפון, 3-3. צפון יש לי, אני צריך את מזרח. 0-3-5. 4-3. 4-3. 2-2-0. קיבלתי. גובה 2-9-8-4. ערב טוב. 2-9-8-4. מה מתבשל פה? מני, מצאת? פונה לכיוון, ומיד אני אומר לך. אם אני מזהה אותו. היה טוב. User disconnected from your channel. סביב, אנחנו מגיעים מדרום, כיוון מלן של שטונות, בחירום. סביב, אנחנו בחירום, ואם... עד שתם. כן, אני רואה אותו. נחיתה נהדרת, נתן, יפה מאוד, אתה וניר, קשר מכם, וגיא. סטרייט אין ל-33. רשאים ללחוץ ל-33, אישור צפה, אני אתן לך מיד אחרי שנתן מפנה. יואלו. תבדוק שעה. בגלל רמת דוד, שלישיית F-16 לפני אלון, 17 מייל מצפון, גובה 15 מצפון.
בסדר, מבנה אלון, תמשיכו על מחה, אישור ייתן לכם אחרי שיהיה. קחתו לי בכל מקרה אחרי זה לסיבוב על המטרה הזאת, אני רוצה לזרוק עליה את כל הפצצות שלי. לא שמעני, יש מידותה. רשאים, נחיתה. מגדל רמת דוד מבנה אלון, קשר אני עם שני הנחותים. שימו לב שהקדמי... יאללה. תצטרכו לתקוף, כי נראה לי שיש לי פה בעיה עם החימוש. אני לא מצליח להעביר לה פצצות. כנראה שזזתי מוקדם מדי בחימוש. או, יש לי, בסדר. עכשיו זה כבר תחרות. שלוש שניות לפגיעה. עכשיו תראה מה זה הולך להיות. בקשר עם איתכם, אני מצטרף מאחור. אני נועל לך עכשיו? עליי לדעתי. כן, אני רואה אותך, אתה מצד שמאל שלי מגיע. אני מצד ימין שלך. אתה קשור עם אמיר? אני רואה אותך, אני מצד שמאל, אתה חולף מאחוריי כרגע. נכון, אתה מזהה את אמיר? כן, שניהם לפניי. ויש מישהו בגובה 10. אני. User was moved to your channel. אה, למה יצאת? רציתי לצלם אותך. אה, מה עשה? User was moved to your channel. לא, רציתי לצלם, חבל. מה אני עושה, אחי? לא ידעתי לצלם, מה אתה אומר לי? שלחתי את הליווי עם אותו זבוער. כן, רק לא רואים אותי שם בקושי, מה עשה? אמיר, אני נועל עליך עכשיו? לא, ביף צילם, צילם, אני אשאל. טוב, אני אשלח את הזה, אני אשלח דוח. אולי איזה טרק יהיה אפשר לראות.
User disconnected from your channel. אתם עדיין תסים, שנייה, אני אעביר אתכם תדר. User was moved to your channel. יפה מאוד, אחלה נחיתה, תודה רבה. מבנה אמיר שומע מרמת דוד. מבנה ניקוס, אוקיי, מרמת דוד, מסלול 33 פנוי, אתם יכולים לראות ישיר. אני ב-750. מה שנקרא קול. איזה מספר אנחנו? 100 מסלול נחיתה. אוקיי. צריך לנסוע דרומה. יאללה 800 ואני מתחיל להנמיך. אני לא במבנה כבר. אני מאחוריך אמיר, אני בימיני. טוב, השבוע טוב לכולם, היה כיף ממש. ביי ביי. שבוע טוב.
שתיים על הקרקע. אני על הקרקע. בוא נראה אותך חונה ברוורס. אולי עם ה-18 הזה תמרונים אפשר לעשות? יפה לי את הפוני. מה, אתה מפעיל את המעברים עכשיו? אתה שורף אותה? את הגבות.